ושלום לכולם, ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז אנחנו מתקרבים במהירות ליוטיוב, וצריכת יוטיוב כולל ביוטיוב לגמור את החמישה חלקים של בוטל לגוני, וגם את המנור הראשון של הרבי, מה שהרבי אמר. זהו. אז למדנו את אות זין של בוטל לגוני, עכשיו את אות חטא. והנה בקדוש שנעשה מאות דלת ואי, ובסתרו אחרא נעשה מרש קוף. למה? דתי הרי יש בו גם כן אות יוד מלפניו, ולרגל השמאלית אות אלא שהוא מלפניו, הוא נמצא מולו, לא מאחורה. ובדלת הוא מאחוריו, בדלת זה כן מאחורה. והיינו שמורה על אופן הייחוד באות דלת מקבל מאות גימל שקדם אליו וריחודה בה, ובאות אלה על יוד מלפניו, באות אלה הייחוד לא נמצא מאחורה, כמו באות דלת, ועכשיו נמצא מולו. הייחוד, שהייחוד הוא בבחינת פנים בפנים, וזה נעשה על ידי הצדוקה. וכדי יתבח כתבי הרינזל לצדקה, הוא הצודק אי, שמאות דלת נעשה אי. וכמאמר הזל גימל דלת, גמול דלים, שהדלת מקבל מגימל, וכן על ועל ידי שנעשה אותי. אבל בסתרה אחרא נעשה מרש קוף. למה? כי קוף הרי יוד דמה בתמונתו לאותי, אלא שבאותי הרגליים הם בצווה. אבל בקוף זה נופל הרגל, שזהו עניין רגליים יורדות מוות. שהוא קנה הקוף, והוא מסמרותה ירד גבריאל ונעש קנה בים. ו...
valable sur ton valable n'a que croire que ton sommet sur les trois carats numéros. Vous connaissez un clave de trajet. Je devrais mettre l'étoile au bureau d'une autre à côté de tout. Ça couvre la gamelle. Il est un cabine comme elle. Then I give me a cabin to tell him, give me a living to say anything. Machtava de Bormation. There's a lot of cabin to let say. Je bent een salade kabin salade, maar zo wordt het door mij. We beginnen. Kanaat Mali Uzifrak Meantani Kabin La Rota Mese Uzifrak Madibo Madibo Mortava De Gamda Mortava Levesum Yochod Vadi pour le besoin fraude. Aïe, l'or ne m'ouvre oraculement. Vadi pour le rime. Comment ça va venir à mes débats? Elle est mise à Val, matin, c'était la route de Médébel, une coulambe, une bébé. Une bécote à la bourbe et ou bien et elle a morceau ma chaîne ma chaîne froide mais morceau des bureaux. Donc, de quel objet de l'homme, de colonie robustement de revenus, bratives, ils sortent pour se séduire.
de brasser voilà ma brille. Voilà mon morceau de... une sirote, voilà ma dévo. Une sirote, voilà ma sirote, voilà ma dévo. Le morceau de... Voilà ma dévot. Au 21 ma raf. D'affe, c'est canyon. Le terre glace ma lutte, je ne faisais ce matin. D'autres îles, sous-marin, halle, à marcher. D'autres îles, beaucoup de sang, et cancer gumeux. Bonjour, reconnaissement le docteur. Je m'aurai à la manche. Je ne sais pas si tu es un
בכל דמדר לדבר בדברת תורה ובפסוקי תורה, וכן בדברי תפילה, וגם במצוות המים שמטעם המזבית. וכן בשעתו. הגשמיות הרי כל מה שכה לשם שמיים, והיינו זה גם בשביל דבר מה שמותון, וכל שכן בעסקים אם כדאי לגמור ולקנות. וכן צריך במעשים הגשמיים. כמו שכתוב ששת ימים תעבוד ושתקל מלאכתך, שזה אל תבין. והכוון בערב אחו שיהיה אפשר לקיים את המצוות, לתמוך ולעשות תורה כהלכתה.
כמו במשות שקוב וגמח. וכן בכדי שיהיו מוחו וליבו, פנויים להמשיך בתורה ועבודת השם. לשמור ולעשות טוב ולא ללמד כמו במצוות סדוקי וכוון התורה מלא והכבוד שלה, אם יש לו שלון. ללמד וללמד, לשמור ולעשות. וכן בעסק וכן בכדי ש... כמו במצוות צדוק וגמח וכן בכדי שיהיה מותר לעשות ציווי ללכת לבחון וכן בכדי שיהיו מוחו וליבו
פנויים לעסוק בתורה, ללמוד את הלמד ולתמור ולעשות את זמני קובביות העצים של התורה וכל זה. את זמני קובעות השם לתורה ועבודה שבלב בתפילה וכאשר עושה כאן הנה מלבד זמני אשר ירווה וכאשר שכן הנה מלבד אשר מרוויח את מים ללימוד ומחיה נשים איתנו ומהירה באור התורה והתפילה, נערי יהיו נזר מגאווה, מהונאה וגדל ומרמה ושקר. זה הרי מפסיק באיזשהו שלב. מכל מקום שלו. עוד זאת הסרט שמעניין בתומתון שלו. אוקיי, זה ביי. ובמילא עניין שדבר הצרף הפך הלכות.
וגם מהיר בגודלין של האמונה פשוטה הקבועה בלב כל ישראל שברכת השם איתה שלו. והברכה תבוא רק אשר יהיה בכל... רק אשר יהיה... והברכה תבוא רק ב... רק אשריך אתונה שנייה תהיה חבר עם הנכד שלך. והברכה תבוא רק כאשר יהיה כלי ראוי לברכת השם. לקידום השם. וכן הוא מתנהג גם בשערי העניינים שלו בגופו ממונו. דעה זו שזאת לשם שמיים. הנה בדרך ממילא הרי שמפועל הוא כזה בי. כמו שהוא עושה בחלב השנייה, שום נשאר מהמטרות. והפירוש הוא שגם בדברים המותרים, הנה דבר שמותרות לו, אז הוא נזהר מזה. למה? מאחר שאין חפץ. מאחר שהעניין שלו דאפר אותו גם בדברים המותרים, הנה דבר שמותר לו ונזהר מזה. למה? מאחר מאחר ש...
scène en lien sur le terrain, les malades de taille, sur le nécessaire, qui m'a sur le sort, qui est ma gauche. Rokan u gam bisagayat vahin sosik vahin kuma kapes daka vaholi inni dvara ravim benachat bakirov gadol הרי דבריו הם בנחת ובקרוב הדעת, ואף שלפעמים הוא בדוחק. בחוזק גדול מאוד. ולעמוד עלי זה דבר בתוקף גדול, שיהיה נעשה הדבר ההוא בעידור וכולי, ובכל זה אני מדבר בנחת ובדברי טעם ומתרחק מהמסתורים. ומתרחק מהגאווה עד הקצה האחרון בגלל שהעיקר לא פנימיות התורה. פנימיות העניין שהוא משפט הוויה, וזהו אותי בקדושה, ועוד קוף עם המחשב הדיבור מיישה, דלומד של הסתרה אחרה. למה? דקן שאירו. ואותי והקדוש לבד קוף עם המחשב הדיבור מיישד ללמד לי ונעשה מצוות ונעשה מאוד כאן מאוד כאן ואותי שום מחשב הדיבור ומיישד ללמד לי והתחלת של מתוכה. וכאשר הוא מלא והרהורים בלתי וכן בדברים אשר לא להבלם, לא מבעי דיבורים אסורים, לשון הרע, הרכדות ואדמה. אלא גם ריבוי דברים בטלים. הנה נעשה על ידי קנה הקוף ששנח.
שממש ראינו שהוא שמח לדברים לא טובים. וזהו כנעקוף שנופל למטה. והוא שואל אותי אם הצלמים הרי נופל למטה מטה. ובאם המחשב והדיבורים האלה לא טובים. ודיו שכתוב בבור רק אין במים. ישנו באלף. באר באלף ובור בבב. דבר באלף כאלה לנשומי, וכמו שכותוב מעיין גנים, באר מים חיים. זה כשם שהנשומי לא הולכת לשום מקום בעולם בינתיים. וכשם שהבאר הוא נובע מלמטה ללמעלה, ועל ידי דיור במים, כאן אני שם ועל ידי ירידתה למטה. כן, אני שומע על ידי ירידתה בגוף שובר עמוק. אבל כאן שרצק בתורה ובמצוות כנעד. הנה מגיע דווקא נעשה עליית הנשמה ביותר. שעת בגודל אחרי וזו מעיין גרים גנים. זה על ידי שאני שומע. דלדין שם חונות ברנבט בגליל אלי ללקות על ידי עבד פה.
подбегал в этих кухаков, что не пришла память. И не мечтала, а ты, что мега. Alle die Arbeiter im Büro, wenn die Kochanne verstorben, August, wenn die verstorben, mit denen, Nassen, am Mayan, begrüßen, so gut. Am Mayan, begrüßen, die ganze Berge, wein, die Wimmelmutter. Ja, ich habe Wünsche nicht. In dem Mitteln, der ganze Kanadien, um das zu kontrollieren, der Kohle, der ganze Beden, der Kohle. וגנים עם בית המדבגות שבגן עדן. גן עדן עדן תחתן וגן עדן עדן. ובאום שכידמיה נחל התענוג שנעשיל לנשמות בגן עדן בעלותם למעלה וחודם. אבל הבורק אבל הבורק דרך ובור וכו' ודון שם רונל תמוד למר אין במים. למר לך המיימן בו. אהבה נחשים בו. זה הבור ריק, הוא בור שהוא נפש הבאמית מיימן בו. אבל הוא ממולא מן החשוב והכרבים, שם מיחד וכולו. וזהו הקוף שם כקוף בבני בני אדם. זה אדם המחשב ודיבור מיימן. Alles macht aber das, meinte, die Burm meinte. Aber Klippa in דן עבר כקליפים רק כגב בבני בני אדם דבקדו שם עכשיו הדבורמנטי ממולא מאור התורה ובשטרח ממולך בן דן.
Op het te dragen, mijn moeder, mijn macht op het draad begonnen. Verdeeld aan Rob en Draad van het Lien, had zien, toen met de lok geen era. De era met de red. Daarom maar het geluid waar ik toen te bedoel klem te nemen. Kiesel, waar ik toen te nemen me, dat het leid. Mijn macht hebben we de bouwmensen, bouwmensen, zo klem me vaar. Mijn moeder met de warm met de mirenskop bij mijn de lippen naar het meervoer. Met het dragen als Rijnse kof, mijn machtnabbe bij de bommetje, de lommetje, en de vel bij mij zei dat weinig morgen tot gaat ben, zodat ik de kassen niet, dat ik vaak de lente, afvullen of niet, iets wat niet kan kunnen bergen. Dan le tweede maar heb je bij recorden of bij recorden. Bij mij zijn